שני הנרצחים הנוספים בפיגוע באריאל הובאו למנוחות, מאות היתרי עבודה יישללו מבני משפחת המחבל. השיחה המתוחה בין נתניהו לסמוטריץ' והמחלוקות שעדיין נמשכות בסוגיית חלוקת התיקים. מתחזקת הערכה שטיל יירוט אוקראיני התפוצץ בפולין, האמריקאים לא מסירים אחריות מהרוסים. מונדיאל 2022. ההכנות בקטר הולכות ונשלמות, מיד מואב ורדי מהמדינה המוסלמית הלובשת חג. וגם, מומחי הסקרים שלנו שמואל רוזנר פושט את חליפת הבחירות, לובש את האימונית ובודק את מי אוהדים מצביעי כל מפלגה. לילה טוב לכם. יממה אחרי הפיגוע הרצחני באריאל הובאו היום למנוחות שני הנרצחים הנוספים. מוטי אשכנזי, בן 56 מיבנה, אבא לשלושה, סב לשני נכדים, הובא למנוחות בבית העלמין בעיר. ומיכאל לדיגין, בן 36 מבת ים, שהניח אחריו אישה ושני ילדים, נטמן בבית העלמין חולון. אתמול נערכה הלווייתו של תמיר אביחי, זכרו לברכה, בן 50, אבא לשישה מקריית נטפים. 11 ילדים הפכו ליתומים ויתומות בעקבות הפיגוע הזה. כך נשמעה היום אבגניה, אלמנתו של מיכאל ואתי, כיסתו של מוטי אשכנזי. מוי מוש לובל ישראל, хотел здесь жить, ему здесь очень нравилось, он хотел подняться и быть на уровне. И он относился по-доброму, самое его основное качество – это доброта, он относился по-доброму ко всем. И он не делил на нас, израильтян и арабских граждан. סיפור שחוזר על עצמו, אני לא מאמינה. עברו עשרות שנים. הפצע הוא עדיין לא מגליד. אני לא חושבת שיגליד אי פעם. לא האמנתי שזה יגיע. לא האמנתי שזה יגיע ליונית ולמשפחה שוב. מוטי, אדם פשוט, פשוט אדם. אדם נעים הליכות, שקט, תמיד, תמיד רגוע. זה יישמע אולי מופרך, אבל מוטי, אף פעם לא היית רואה אותו כועס. אף פעם לא ראיתי אותו כועס. מוטי כל כך אהב לעזור, המשפחה בשבילו הייתה ערך עליון, אשתו, הילדים, עכשיו הנכדים. היום פורסם תיעוד חדש של הפיגוע מכביש 5, ובו רואים את המחבל דוקר אדם שעצר כשהבחין באזרחים שהוא דרס רגעים קודם לכן. בעקבות הפיגוע שר הביטחון גנץ אישר היום את החלטת הרמטכ"ל כוכבי לשלול מאות היתרי עבודה ושהייה מבני משפחה של המחבל, שרצח שלושה ישראלים. פוליטיקה עכשיו, הכנסת כבר הושבעה, המנדט ניתן לנתניהו, אבל ממשלה עוד אין, לא מהר כפי שציפו או קיוו רבים. ראש הממשלה המיועד נתניהו עורך שיחות נוספות עם בכירי הגוש שלו בניסיון לפתור את המחלוקות על התיקים, כשהגרעין הקשה לפיצוח היה ונותר בצלאל סמוטריץ'. כתבנו מיכאל שמש חשף הערב דברים קשים שאמר סמוטריץ' לנתניהו בשיחתם אמש. נתניהו הביע חשש מהמדיניות האמריקאית הצפויה בשנתיים הקרובות על רקע מינוי אפשרי של סמוטריץ' לשר ביטחון. סמוטריץ' התרעם על כך ואמר לנתניהו, האמריקאים יקבעו מי ימונה לשר, זה לא אמור לעבוד ככה. לא זו אף זו, בציונות הדתית הוציאו אחר כך הודעה רשמית ואמרו שממשל ביידן לא צריך להתערב בהקמת ממשלה נבחרת, כי מדינה ריבונית לא יכולה להסכים לתכתיבים זרים. ולפחות בגזרת האיש הזה, שותפו הבכיר של סמוטריץ', הפערים מצטמצמים. אולי זאת רק טקטיקת מסע ומתן, מחוכמת, אבל יש התקדמות. נתניהו נפגש מוקדם יותר היום עם איתמר בן גביר, והם סיכמו לשנות את חוק ההתנתקות בצפון השומרון, לאפשר נוכחות יהודית בחומש ולהקים ישיבה באביתר מיד אחרי השבעת הממשלה. מהליכוד נמסר הערב שחלה התקדמות משמעותית במגעים, כנראה כדי ללחוץ על סמוטריץ' להגיע גם הוא להתקדמות כזאת. בכל מקרה, במפלגה של בן גביר מבהירים שהם לא מסכמים שום דבר בלי סמוטריץ'. ואנחנו הלילה בסיבוב חדשותי בעולם. נתחיל אותו במפרץ הפרסי. כל העיניים אליו בימים האלה בגלל המונדיאל. אבל עוד קודם נספר שיש מי שמנסים לתקוע מקלות בגלגלי החגיגה הזאת. מחלית נפט הותקפה הלילה סמוך לאומן, ככל הנראה על ידי מלט איראני מהסוג שרוסיה משתמשת בו באוקראינה. המחלית ניזוקה קלות ולא היו נפגעים, ונשאלת השאלה מי ניסה לפגוע במחלית ולמה. בישראל מעריכים שאיראן עומדת מאחורי המתקפה, אבל למרות שהמחלית הזאת נמצאת בבעלות משנית של איש עסקים ישראלי, דן אופר, מעריכים כאן שזאת לא מתקפה נגד ישראל. המחלית הזאת בתכלס בבעלות סינגפורית כמעט מלאה.
האמריקאים חושבים שהתקיפה בוצעה כדי לנסות ולפגוע במשחקי גביע העולם בקטר, שיפתחו בתחילת השבוע הבא, עוד נגיע למשחקי גביע המונדיאל, תכף. אבל בינתיים אנחנו מכאן למזרח אירופה, ולתעלומת נפילת הטיל בפולין אתמול בלילה. שני קורבנות בנפש היו בנפילה הזאת. לרגעים היה נדמה שזו תקרית שעשויה להוביל למלחמת עולם שלישית. אבל בוורשה לא בטוחים מה מקור הטיל שהתפוצץ בעיירה פז'וודוב ליד הגבול עם אוקראינה. ראש הממשלה הפולני מורבייצקי אמר שאי אפשר לשלול תרחיש שבו רוסיה עומדת מאחורי הירי כדי ליצור מתיחות בין פולין לאוקראינה, אבל נשיא פולין מעריך שמדובר דווקא בטיל נונמם אוקראיני שהתפוצץ בטעות בשטח המדינה. Nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że był to intencjonalny atak na Polskę. Czyli, że to, co się stało, czyli to, że na naszym terytorium spadła rakieta, nie było działaniem intencjonalnym. Nie była to rakieta, która była wymierzona, wycelowana w Polskę. W istocie zatem nie był to atak na Polskę. ועוד התפתחות שמחזקת את הסברה שמדובר בטיל אוקראיני, היא מידע שמסר הצבא האוקראיני לאמריקאים אתמול, שהם ניסו, לפי המידע, הם ניסו לירט אתמול טיל רוסי בדיוק בחלון זמן שבו הראה התקרית ודי קרוב לאזור שבו התרחשה. בוושינגטון הבהירו הערב שיש להם אמון מלא בחקירה של ממשלת פולין, וכי תהה הערכה הסופית אשר תהה, מה שברור מבחינתם הוא שרוסיה היא האחראית בסופו של דבר למצב, ולאוקראינה יש כל זכות להגן על עצמה. כן, אנחנו חוזרים עכשיו לקטר, והספירה לאחור נמשכת עם רק עוד 4 ימים עד שריקת הפתיחה של משחקי גביע העולם בכדורגל. היום נחשף תמונה של האולפן הנוצץ של כאן בקטר, וברחובותיה, מחוץ לאולפן הזה, כבר נמצא שליחנו מואב ורדי, אהלן. אהלן עקיבא, מה נשמע? תאר לנו מה קורה מסביבך עכשיו, ברחוב שאתה נמצא בו. אז תשמע, זה הולך ככה. קודם כל, באופן מפתיע, החנויות פה פתוחות עד 2 בלילה. אנחנו נמצאים במקום שנקרא אי הפנינה, ובטיסה לכאן פגשתי איזה אמריקאי מקליפורניה, שהוא משווק פה, הוא ספק של רהיטים למתחמי ה-VIP במונדיאל. אז הוא אומר, אני אומר לו שאני בא לדוח על סקר, הוא אומר, עזב אותך, אין מה לראות שם, זה כמו מיאמי. הם בונים איים מלאכותיים, הכל נראה כמו מפלסטיק. הם מנסים לחכות משהו אחר, אתה יודע? אז השכונה הזאת, אם אפשר לקרוא לה שאנחנו נמצאים פה, על איי הפנינה, שזה גם כן איזה איים מלאכותי שיוצא מקטר ככה לתוך הים, תוך המפרץ הפרסי. אז אתה רואה, כאילו זה קצת, כאילו, הוא קצת כאילו וונאבי, הוא רוצה להיות משהו, זה לא משהו אותנטי לשום כיוון, זה גם לא ערבי אותנטי. זה גם לא אמריקאי אותנטי, זה כאילו כמו הווניז'יאן, אתה יודע. כן, קצת וגאס נראה, כן. כמו וגאס כזה, שיש מלון אחד בצורת זה. כן, משהו כזה. מצד שני, שוקק עד 2 בלילה, וזה מאוד מאוד נחמד. יש תחושה של משהו חי, של משהו כזה פועם. ומצד שלישי, אתה יודע, אין פה אלכוהול. עכשיו, זה לא היינו הופכים את זה לנושא שיחה, אלמלא היה מדובר במונדיאל ואוהדים שבאים. כלומר, אתה לא יכול אחרי השידור, אתה לא יכול אחרי השידור לשבת לבירה ברחוב, אין מסביבך איפה לקנות? אשכרה. לא, אתה יכול, אין. אין. יש מתחמים שבאים בפנזון מותר, במסעדות מסוימות בתוך המלון מותר, אבל אין דבר כזה בירה ברחוב. וגם אתה רואה את המקומיים, את הקטרים ממש כאילו נאבקים בעניין הזה, בין הצורך שלהם לענות לצרכי הממסד הדתי פה ולהצניע, לבין הצורך, אתה יודע, בסוף לספק את הדבר שבשבילו מאות אלפי האוהדים הולכים להגיע לכאן, והם היום למשל התחילו להזיז את הדוכנים הענקיים של בדווייזר, של עתי, אחד הספונסריות, קצת הצידה ככה, שלא יהיו כל כך בולטים לעין בכניסה לאצטדיון. אתה מבין, איזה מין משחק כזה, כן. משחק כזה כפול על העניין הזה, והייתי אומר, אתה יודע, כאילו, זה כבר כמעט קלישאה שבקטר יש מעט קטרים והרבה מאוד עובדים בעיקר מהמזרח, אבל זה נורא, זה אחרת כשאתה פוגש את זה פה, שאתה רואה בעיקר הודים. אתה יודע, אתה רואה בעיקר הודים, אפגנים, אתה לא רואה קטרים. וכמה זה מוזר. אתה לא רואה קטרים כמעט. איך התחושה לדבר בעברית? אתה אחד מראשוני הישראלים שם, בקטר לא נשמעה עברית עד עכשיו. מסתכלים עליך? קולטים בכלל שזאת עברית? לא נראה לי, אני לא הרגשתי שום דבר שנוגע לזה.
ממש, זה לא אישיו, זה פשוט לא אישיו, כאילו גם בתחושה שלי, והייתי בכל מיני מקומות שזה לא סימפטי לדבר עברית, זה לא אחד מהם, זאת אומרת, זה אווירה קוסמופוליטית, הראש שלהם במונדיאל, אני מניח שאם הייתי בא לפה לא במונדיאל, זה היה אחרת לגמרי, אבל עכשיו כל ההקשר הוא הקשר של איזה חגיגה, של איזה פסטיבל קוסמופוליטי, אז זה פשוט לא אישיו. אתה יודע, זה גם לא איזה איראן או לבנון, שזה מדינה שהיא כרגע בסכסוך מאוד מאוד נוכח איתך. מה שכן, דיברתי הערב עם איזה משפחה לבנונית שגרה פה. דיברתי עם כמה לבנונים, במקרה לא ידעתי שהם לבנונים. קשרתי איתם שיחה, כמו שאומרים. ואז התברר שהם מלבנון, מביירות, והם גרים פה ועובדים פה. וברגע שהם שאלו אותי, אוקיי, ומאיפה אתה? אז אמרתי לו, אני מישראל, אני... I'm a journalist, אני עיתונאי, אז האבא אמר, טוב, אנחנו נפסיק את השיחה כאן, אני לא מרגיש נוח להמשיך לדבר עם עיתונאי ישראלי, אז תודה לך ושלום. הללי. עכשיו, זה היה, זאת אומרת, הביטוי הכי משמעותי כלפיי, במובן שלילי להיותי ישראלי, היה מלבנונים, אתה מבין? כן, לא מקטרים. פה מבחינת הקטרים זה לא איש, עכשיו, אני לא... כן, אני לא יודע מה יקרה מחר, אתה יודע, אבל זה לא... זה יהיה תסריט מפתיע אם פתאום הקטרים יעשו עניין מזה שאני פה. ותגיד, זה נשמע שמבחינה מדינית, הכדורגל עצמו, מה שיהיה בתוך המגרשים, הוא כמעט עניין צדדי, נכון? הקטרים השקיעו סכומי עתק דמיוניים כמעט, שינו לגמרי את המדינה, כי הם בונים פה על הרבה יותר מרק טורניר בן חודש. ברור. הקטרים בעצם הבינו... באמצעות אירועי ספורט גדולים, זה הדרך שלהם לשים את עצמם על הבמה העולמית, על מרכז הבמה העולמית, ולזכות בלגיטימציה, ואולי גם באיזשהו מקום לגיטימציה לדברים שהם עושים, שיש להם צד מאוד מאוד אפל. אותם אלפי עובדים זרים שמתו פה, עקיבא, בזמן בניית האצטדיונים המפוארים, כדי שכולנו נתרווח על הקורסה ונראה כדורגל טוב. אולי גם הרבה יותר מזה, אנשים שעובדים פה לדולר ליום, כי אין להם ברירה, ההודים והפקיסטנים, כן. והאפגנים. זאת אומרת, ושלא לדבר על זכויות להט"ב וזכויות אישה והדברים הללו. אבל אחרי שאמרתי את זה, הקטרים רואים בכדורגל משהו חשוב, הם לא סתם גם הבעלים של קבוצות כדורגל באירופה, כן. ומשתמשים באירוע הזה כמנוף. זאת אומרת, הרבה יותר חשוב להם מאשר מי ינצח, חשוב להם שיסתכלו על קטר ויגידו, קטר שיחקה אותה. מדינה של 3 מיליון תושבים, עם רק 300,000 תושבים, אזרחים, בכל זאת עשתה משהו שאפילו מדינות גדולות לא הצליחו. מואב ארבי. אני שומע שאתה רוצה לסיים. כן, אתה שומע את הטון הזה של הסיום. אנחנו נדבר איתך הרבה. בינתיים תתכונן לשריקת הפתיחה ביום ראשון. לילה טוב שם בקטר. דרוך ומוכן. תודה, עקיבא, לילה טוב. אז מי אתם חושבים שתהיה הנבחרת הזוכה במונדיאל? מי תניף את גביע המנצחים המוזהב בדוחה ב-18 בדצמבר? מתברר שיש מי שאולי כבר יודע, או לפחות חושב שהוא יודע, וגם יכול לומר לנו, לפי הנתונים, איזה קבוצה אתם כנראה אוהדים, ואיך זה קשור למה שהצבעתם בבחירות. שמואל רוזנר, פרשננו, אתר המדד, אלן. שלום, ערב טוב. הבטחת אותי באימונית, אני לא בטוח שהתלבשתי בהתאם, אבל... יש מונדיאל שלם, כן. יש חודש לפנינו, כן. בדיוק. ואתה עשית הסבה מפרויקט הבחירות הגדול, כל הסקרים, עכשיו אל המונדיאל. נכון, אנחנו באתר המדד ובאתר כאן חדשות משחקים את משחק התחזית של המונדיאל. אנחנו בעצם מזמינים את מיליוני, אם לא מיליארדי צופיך, וצופותיך אגב, להצטרף אלינו למשחק המונדיאל באחד האתרים האלה. אנחנו מאפשרים בעצם לחזות את כל הטורניר קדימה, את כל המשחקים, מהמשחק הראשון של קטר ואקוואדור ביום ראשון, דרך כל משחקי הבתים המוקדמים, ואחר כך שמינית, רבע, חצי וגמר. כך שאנחנו כבר עכשיו, אחרי כמה מאות משתתפים ראשונים שכבר עשו את התחזית, יודעים להגיד לך מי ינצח. למשל, תן לי את השורה התחתונה, מי בעוד חודש יחגגו? אם תשאל את הישראלים, או לפחות את הישראלים שנכנסו עד עכשיו להשתתף במשחק, ארגנטינה תנצח במונדיאל הזה. אני כמובן מאוד אשמח אם זה יקרה. אני לא חושב שזה יקרה, אבל אני אשמח אם זה יקרה. נדמה לי שהעדה לארגנטינה ולמסי... כן. היא נותנת פה את הטון. אנחנו רואים פה את ארגנטינה משחקת וכובשת, וגם את ברזיל, שכמעט 70% מהישראלים באתר המדד אומרים, זה דרום אמריקאי, זה ארגנטינה או ברזיל. נכון, אלה שתי הנבחרות שהישראלים אוהדים, ואלה גם שתי הנבחרות שהישראלים חושבים
שינצחו במונדיאל. אז זהו, נשאלת השאלה, כמה זה אימור וכמה זה משאלת לב. כלומר, זה לא פה, כשאתה עושה סקר פוליטי, אתה שואל אנשים למי הם הצביעו. אתה לא שואל אותם מי לדעתכם ינצח. פה יכולה להיות הטעיה מאוד גדולה, למשל, אהדה למסי, לא? כן, אז קודם כל יש הטעיה כזאת. כלומר, עשינו היום כל מיני הצלבות של הנתונים שכבר יש לנו, ובפירוש, אהדה לארגנטינה ואהדה למסי, אלה דברים שמעלים את הסיכוי שתאמר שארגנטינה תנצח, אבל זה לא חד משמעי. כלומר, יש לנו בערך 40% שחושבים שארגנטינה תנצח, ורק 13% שהם גם אוהדים את ארגנטינה, וגם חושבים שארגנטינה תנצח, כך שיש הרבה אנשים שאינם אוהדי ארגנטינה, ובכל זאת חושבים שהיא תנצח. עכשיו, אני נכנסתי לאתר המדד כדי להמר, ושאלת אותי שם מה הצבעתי בבחירות האחרונות. כלומר, אתה יודע להשוות את ביבי לא ביבי עם מסי לא מסי וכל הדברים האלה? כן, אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות עם המשחק הזה, זה לא רק לשאול אותך מי ינצח במשחק הקרוב או במשחק הבא אחריו, אלא גם לנסות אחר כך לבדוק כל מיני מגמות, כדי שנוכל להגיד דברים מעניינים על הישראלים, והמעורבות שלהם הרגשית והנפשית עם המונדיאל. אני יכול לומר לך שבין מצביעי הליכוד למצביעי השמאל, למשל, יש פחות או יותר אחדות דעים בעניין ארגנטינה, גם בעניין מסי. אני יכול לומר לך שכאשר אנשים אומרים שיש קרע בעם, הקרע הזה לא בהכרח מפלג דתיים וחילונים, אשכרה. כאשר מדובר בכדורגל. מצאנו נושא שסביבו אנחנו יכולים להתאחד. כן, סוף סוף, ברוך השם. ויש גם עוד נושא, אני מסתכל על הטבלה של מי לדעתך תנצח במונדיאל, יש ארגנטינה, יש ברזיל, ואחר כך גרמניה 9%. ופה נכנס נדמה לי הקטע היהודי שאנחנו עדים גם לפי החשבון ההיסטורי, ופוגרומים, ומסעי צלב, וכל הפרעות וכולי. כמה זה עדיין חזק בהחלטה מי אנחנו רוצים שתנצח? תשמע, זו שאלה מאוד מעניינת. כלומר, העובדה היא שהישראלים אוהדים את הנבחרות הדרום-אמריקאיות, אז יכול להיות שזה בגלל יפי הכדורגל, ויכול להיות שיש כאן גם עניין של החשבון ההיסטורי. כלומר, עם ארגנטינה וברזיל אין לנו חשבון היסטורי. ברור שעם גרמניה או עם פולין יש לנו מטען יותר קשה. נבחרת צרפת, שהיא נבחרת מאוד חזקה, ואני חושב שהיא זאת שתנצח בגביע העולם הזה. שוב, זה לא כמו גרמניה. כלומר, הישראלים בוודאי מכניסים גם איזשהו אלמנט רגשי לתוך השיקולים שלהם, וזה מתבטא בסקרים ובתחזיות שלהם. אז כדי להשתתף לאורך כל החודש הקרוב, צריך להיכנס לאתר המדד, נכון? ופשוט להתחייל שם. כן, באתר המדד או באתר כאן חדשות, בשניהם יש חלונות שאפשר להיכנס דרכם למשחק המונדיאל, להירשם, לעשות את התהליך, לענות על השאלות. זה תהליך די ארוך, לא חייבים אגב לחזות את כל המשחקים בפעם אחת, כן. אפשר לעשות את זה בכמה פעמים. אתם תעזרו לנו לדעת מי ינצח בגביע העולם, וגם תהיו מעורבים יותר בחגיגה הזאת, שהיא חגיגה נהדרת. בהחלט, ואנחנו מלווים את זה כאן בחדשות הלילה. שמואל רוזנר, תודה רבה לך. עוד ניפגש הרבה בחודש הקרוב. לילה טוב. לילה טוב וגביע עולם שמח. גביע עולם שמח, מי שמצביע משפיע. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה נהיה בירח, וגם נהיה עם התחזית המלאה למחר. המונדיאל, גביע העולם בכדורגל, בעוד 4 ימים. בכאן 11. נוסעים למונדיאל? מניסיון שלי, מול השחקנים הכי גדולים, זאת תהיה חוויה של פעם בחיים. אבל בקטר, החוקים מעט שונים. נא להתנהג בהתאם. אז חבר'ה, כמה כללים שישמרו עליכם? כי בהגנה אני מבין.
שימו לב, צריכת אלכוהול ושימוש בכל סוגי הסמים אסורים בהחלט. עונשי המאסר ארוכים והכנסות גבוהים. אימנו ממריבות עם מקומיים ואוהדים, זה עלול להגיע למעצר. בבית המשפט אין לשופט מערכת דבר. למונדיאל יש חוקים ברורים. אז תכבדו, תענו, ובלי גולים עצמיים. חפשו מונדיאל בטוח. עכשיו בלוטו 25 מיליון שקלים, ובדה בלוטו עד 50 מיליון שקלים. התחנה האחרונה בתוכנית שלנו הלילה היא הירח. מעבורת החלל ארטמיס 1 שוגרה הבוקר בהצלחה לכיוון הירח, אחרי שבנאסה הצליחו להתגבר על דליפת דלק שעיכבה את השיגור. עכשיו כל העיניים בחדר הבקרה יהיו נשואות לעבר החללית אוריון, שבה התבצע ניסוי חשוב של חברת סטמרד הישראלית. ניסוי שבמהלכו יוצבו בחללית בובות שיבדקו הגנה מקרינה בעזרת אפוד מיוחד שהחברה פיתחה. אם הניסוי יצליח, אסטרונאוטים שישוגרו לכיוון הירח יעטו את האפודים האלו בעתיד. מטרת העל של נאסא היא להקים מושבה אנושית על הירח, אשכרה, שתהפוך לתחנת מעבר למשימות במאדים ובעומק החלל. יש עוד זמן. עכשיו חסות ואז תחזית מזג האוויר המלאה. התחזית בחסות. צמודים לשירותים? יש פתרון מתקדם ויעיל לשלפוחית רגיזה. הרופא המטפל לרשותכם. מחר יהיה מעונן חלקית, לצערי אני לא יודע לומר באילו חלקים בדיוק. התחזית בחסות. צמודים לשירותים? יש פתרון מתקדם ויעיל לשלפוחית רגיזה. הרופא המטפל לרשותכם. כאן סיימנו את חלקנו ביום שלכם. את כל התוכניות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב, אפשר לעשות בינג', להתאסף, חברים, מה שרוצים. ביום ראשון, המונדיאל, ואחרי כל ליל שידורים נהיה כאן בחדשות הלילה. נפגש כאן גם אחר בסביבות 11, עכשיו פרק של היהודים באים. לילה טוב מירושלים.